תראו את כולם רצים, תראו את האנשים, תראו את האנשים. תראו, פה נפל הטיש. אימא לב, מה קורה בסורוקה? טירוף מוחלט, הכל שבור, זה לא אמיתי מה קורה פה, הכל שבור, כל סורוקה, כל המיון. תראו מה קרה לי לבית חולים, תראו, פה עמדתי, תראי כל הדלת עפה עליי, אליי, פה כל היום אנחנו יושבים, פה, תראי כל הבית חולים.